בואי נערב, תן יד. למה תני לו יד, נו? אנחנו... את מחזיקה את יד אותן. את מחזיקה אותה? את מחזיקה את יד, מהר. אין עלייך. שלום. אנחנו עכשיו מסתובבים ושלוש, ארבע. ליצן, ליצן, ליצנים. שחקנים ועליזים. רש, רש, רש ברעשן. קש, קש, קש בקשקשן. שיר שלי מאוד עליז. ואותי איש מאוד עליז. וואלה. חג שמח, חג נפלא. חג שמח, חג נפלא. שוב, שוב, לתת יד. תן יד לצ'ארלי. דודי. אני רואה את הבטן שלה, אני לא רואה אותו. אייל! אייל בהלם.